ברוך השם זכינו להוציא לאור ספר על כל חומש שמות, כל פרשיות חומש שמות, ספר שנערך בעמל גדול, במאמץ גדול, ויש בו הרבה יסודות של חסידות, של פנימיות התורה, של ההתחזקות של רבנו בספר הזה. ספר נקרא על פרשת דרכים, על חומש שמות. כל מי שמעוניין לרכוש אותו מוזמן להתקשר אלינו או להתחבר דרך האתר, ונשמח לשלוח לו את זה. בעזרת השם, ביום ראשון הקרוב, בשעה 18:00, יתקיים פה במקום שתי אירועים. אירוע אחד זה יום השנה, הזכרה לפטירת משה ברבר, זה יום השנה לפטירתו, וגם חנוכת המקום. זה יתחיל בשעה 18:00, יהיה פה סדר קריאת יום ראשון, כן, ב18:00, יהיה סדר מההתחלה קריאת הזוהר, ערבית קריאת הזוהר, לאחר מכן סעודה, ולאחר מכן יהיה שיעור גם. שלך. כן. אני מעריך שזה יהיה בערך ב8:30, עד שיגמרו את הזוהר וכל הזה. אז כל הציבור מוזמן. גם אנחנו, בעזרת השם, לזכרונו של משה ברבר, שהגיע לפה לפני 20 שנה. נמשיך את הסיפור, מעשה מאבדת בת מלך. נזכיר בקצרה איפה אחזנו ונמשיך. השני למלכות מחפש את הבת מלך, וכבר דיברנו על זה כמה וכמה פעמים, שהשני למלכות זה מרמז עלינו, כלומר על כל אדם יהודי, והבת מלך זה התיקון שלנו. זאת אומרת, באנו לעולם לעשות עבודה, והמציאה של הבת מלך, החיפוש והמציאה של הבת מלך, זה בעצם התפקיד שלנו בעולם הזה. ואחרי שהשני למלכות נפל לשינה של 70 שנה, אז היא השאירה לו פתק, יותר נכון את המטפחת שלה, שכתוב בדמעות: עכשיו אני נמצאת בהר של זהב ובמצר של מרגליות. כשהוא התעורר מהשינה של 70 שנה, הוא ראה את המטפחת, ואז הוא קרא, העלה את זה כנגד השמש, וקרא שעכשיו היא כבר נמצאת בהר של זהב ומבצר של מרגליות, והוא יצא לחפש אותה בהר של זהב ומבצר של מרגליות. כמו שהרבה פעמים נזכרנו, הסיפורי מעשיות זה משלים, רמזים וסודות לכל סדר הנהגת העולם, וגם העבודה שלנו בעולם הזה. כאשר השני למלכות הולך עכשיו לחפש אותה, בהר של זהב ומבצר של מרגליות, הוא פוגש שלושה אנשים. שבוע שעבר דיברנו על הפגישה. אחד ממונה על החיות, אחד ממונה על העופות, ואחד ממונה על הרוחות. והזכרנו שזה מרמז על שלוש דרגות כלליות שיש בעבודה שלנו. כי בעצם החיפוש של הבת מלך זה העבודה הפרטית שלנו בעולם הזה. כמו שהבעל שם טוב אומר, אנחנו עוברים 42 מסעות. 42 מסעות זה כמובן 42 כפול 1,000. זה כל אחד, יש בו 1,000 מסעות פרטיים בכל מסע. זה סדר התיקונים שלנו. אם נתבונן, ניכנס קצת לפנימיות של הדברים, אז השלוש בחינות שרבנו מציין פה, זה הבחינה שממונה על החיות זה כנגד הנפש, הממונה על העופות זה כנגד הרוח, הממונה על הרוחות זה כנגד הנשמה. אז למעשה, באדם יש שלוש חלקים עיקריים, שכתוב את זה בכל ספרי המקובלים, בזוהר הקדוש וכו'. והשלוש חלקים האלה, אותם אנחנו בעצם צריכים לתקן. מציאת הבת מלך זה העבודה לתקן את השלוש בחינות האלה. שהשלוש בחינות האלה הם נקראים נפש, רוח ונשמה. רבנו הארי, ובהרחבה, אחד מגדולי המקובלים שלאחר מכן, הרשש, הוא מסביר מה זה נקרא נפש, רוח ונשמה. זה שלוש בחינות של חיות ואור אלוקי, שלמעשה הוא זה שמחיה אותנו ומקיים אותנו. ועיקר מציאות האדם זה הנפש, רוח ונשמה, ולא החיצוניות שזה הגוף. הגוף זה הסתרה, זה כמו מלבוש על הנפש, רוח ונשמה. האדם, למעשה, מבריאת העולם, מהגירוש מגן עדן,
תמיד, כל בני אדם, בכל התרבויות, בכל העמים, תמיד חקרו להבין מה, איך, איך האדם בנוי. יש כמובן, זה הפסיכולוגיה, הפסיכיאטריה, כל התורות והתיאוריות הנפשיות ורגשיות, וכל אחד, אחרי הכל האדם הוא חכם, הקדוש ברוך הוא חנן לנו דעת, אז כל אחד נוגע בנקודה מסוימת. אבל על פי התורה אנחנו רואים את הסדר הנכון קודם כל של הבניין, הבניין הפנימי בתוכנו, וגם אנחנו גם מקבלים גם את העצות ואת הכלים הכי מדויקים. כי כשאדם יודע את הסדר הנכון, ממילא הוא גם יודע איך לטפל בזה בצורה נכונה. ופעם אמרנו משל למה הדבר דומה, והיה איזה מהנדס מאוד מאוד גדול שהצליח לבנות מכונת כביסה שמעולם לא הייתה כזאת עם מכונת כביסה בעולם. משהו דיגיטלי, ממוחשב, ואף פעם לא היה כזאת מכונת כביסה. טוב, הוא התחיל לשווק את זה. היה בחנות מסוימת את העמה. עכשיו, לא יודעים איך להפעיל אותה, כי זה מאוד מורכב. יום אחד נכנסו זוג שנשואים ברוך השם, אחרי 30, ביום החתונה, 35 שנה, הבעל אמר לאשתו, בואי נקנה לך מכונת כביסה חדשה. הגיעו לחנות, בעל החנות הציע להם את המכונה הזאת. ואז הבעל חנות אמר להם, תראו, זה מכונה חדשה, דור חדש, זה עוד לא היה מעולם כזאת מכונה. הסתכלה, אישה הסתכלה, היא מחליטה, מכונת כביסה היא מחליטה, הסתכלה, התפעלה מאוד, ואז היא אמרה, כן, אני רוצה את זה. אז הבעל החנות אמר לה, תראי, יש פה חוברת תורות, אני אסביר לך איך להפעיל את זה, את המכונה הזאת. היא מאוד נפגעה ממה שהוא אמר. אמר לו, אני 35 שנה עושה כל יום 4-5 מכונות ביום רגיל, סטנדרטי. אתה תבוא שאתה תלמד אותי איך להפעיל מכונת כביסה? הוא אמר לה, גברת, זה משהו חדש. היא אמרה לו, סליחה, מכילה, תארוז את זה, תשלח לי את זה הביתה. אל תבלבל את הראש. אין לך את הגיל של השנים שאני מפעילה מכונת כביסה. אתה בן 30, אני כבר 35 שנה מפעילה מכונת כביסה. טוב, אמר, טוב, בסדר, שלח להם את זה הביתה, אחרי שבועיים, שלושה, חזרה לחנות, היא אמרה שהמכונה התקלקלה. זה משל, מה זה הנמשל? מי יודע איך להפעיל את המכונה הזאת? מי יכול לדעת איך להפעיל את המכונה הזאת? מי שייצר אותה. אף אחד אחר לא יכול לדעת את זה. מי שייצר את האדם, הוא יודע איך להפעיל את המכונה. הוא יכול להסביר לנו איך המכונה פועלת. בנמשל זה אנחנו, המכונה. מי שייצר אותנו, מי שברא אותנו, הוא יכול דרך התורה, ובפרט פנימיות התורה, להסביר לנו בדיוק איך אנחנו בנויים. האדם, גם אדם חכם, שמתבונן בדברים, רואה דברים נכונים, אבל זה תמיד תמונה חלקית. אז הוא עמד על חלק מהמערכת, אבל מה המערכת המדויקת? אז זה, רבנו הארי כותב על זה באריכות על הנקודה הזאת, והוא אומר, עיקר מציאות האדם זה נפש, רוח ונשמה. וכל המציאות שלנו בעצם מסתובבים סביב השלוש בחינות האלה, שנקרא נפש, רוח ונשמה. הסדר מלמטה למעלה זה כמו שאנחנו אומרים, נפש, מאז זה רוח, מאז זה נשמה. זה סדר בהשפעות, לאו דווקא בחשיבות. זה לאו דווקא סדר בחשיבות, זה סדר במי משפיע על מי ומי מקבל על מי. אבל עדיין זה לא עוזר לנו הרבה. אפילו שאמרנו את המושגים האלה, וזה כתוב על זה הרבה, כדי שנוכל לקבל מזה כלים הלכה למעשה, אנחנו צריכים להבין מה זה נפש, רוח ונשמה. על כל פנים, איך זה מתגלה ומתבטא בתוכנו, הנפש, רוח ונשמה. אז אומר רבנו הארי, יסוד גדול מאוד בדבר הזה. הנשמה משכנה במוח, הרוח בלב, והנפש בכבד. למעשה, מה זה השלוש בחינות האלה? על כל פנים, איך אנחנו חווים את זה, איך אנחנו נתקלים בזה? אז אומר רבנו הארי הקדוש, הנשמה זה המחשבה, הרוח זה ההרגשה, הנפש זה התאווה. זאת אומרת, עיקר המציאות הפנימית של האדם למעשה מורכבת מהשלושה חלקים האלה. מחשבה, הרגשה ותאווה. שלושתם הם בחינות של אור אלוקי. זה גם המחשבה, גם ההרגשה וגם התאווה זה אור אלוקי. לכן יש נפש אלוקית, רוח אלוקית ונשמה אלוקית. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה את עבודתנו בעולם הזה, לכן יש שלוש בחינות מתנגדות
לדבר הזה. זה נקרא הסתרה, מסכים, הבחינה ההופכית, זה הכוח של למעשה של היצרה, של הטומאה, שהוא מתנגד לנפש האלוקית, מתנגד לרוח האלוקית, מתנגד לנשמה האלוקית. אם נתבונן מה זה, אם אנחנו מסתכלים מה עומד כנגד הנפש האלוקית, כמובן זה מה שכתוב בספרים הקדושים, הנפש הבהמית. זאת אומרת, לכל אחד מהשלוש בחינות האלה, יש תכונות שונות לגמרי. הן מחוברות, הן משפיעות הדדית, אבל הן במהותם, זה הרשע שמדגיש את זה, במהותם זה אור אלוקי שונה. יש ביניהם קשר, אבל זה שלוש בחינות שבעצם של אור אלוקי שונה. אם נסתכל, המחשבה, העולם המחשבה זה עולם עשיר מאוד באדם, אנחנו חושבים הרבה, לומדים הרבה, בפרט שאדם מתקרב לתורה, זה עוד יותר מפתח בעצם את כל היכולות והכלים והרצון בכלל של עולם המחשבה. אבל אם נתבונן בעולם המחשבה, נשים לב, המחשבה במהותה היא קרירה, היא קרה. זאת אומרת, ברגע שאדם חושב, יש לפעמים התפעלויות הנפש מדברים חדשים שאנחנו מגלים, אבל באופן כללי המחשבה היא קרה. לעומת זה, הרגש הוא לא חושב, אבל הוא חם. כמה שהוא חם על הרגש. זה, הרגש ביחס לעולם השכל, לעולם המחשבה, זה בחינת לפעמים. לפעמים, תלוי, לפעמים זה הרגש, לפעמים זה צונמי. זה הרגש, זה כעסים והקפדות, וכשהם עולים, אז אנחנו יודעים איזה מקום אנחנו יכולים להגיע. זה, הגויים לא יודעים כמה הם צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא תודה שנתן לעם ישראל תורה. למדוע? הגמרא אומרת שישראל עזים שבאומות. מה זה עזים שבאומות? זה הכוונה שאם לא היינו מקבלים תורה, כל 70 שנה אנחנו היינו מחריבים את העולם. הישראלי, רואים, יהודי יוצא מהתורה, הוא מתחיל מהלך חדש בחורבן העולם. כל המהפכות, כל השיגונות בעולם, זה באו מיהודים. הגויים צריכים מוח יהודי, דחף יהודי, אחר כך הם משמשים, הם אוהבים את זה. מדוע? כי העולם, הרגל שלנו הוא מאוד מאוד עוצמתי. מאוד עוצמתי. יש כמובן עולם רגש אלוקי. אהבה, שמחה, נתינה, אכלה, רחמנות, כל זה, זה בעצם אור אלוקי שמאיר בתוכנו. הייתי בספר שנקרא דניאל איש חמודות, או דניאל בגובה האריות. אז הוא כותב שם, זה מדרש מאוד מופלא, הספר הזה. אז הוא כותב שם, בתוך המדרש הזה, הוא כותב שמשה רבנו פגש את, כשהוא עלה למרום, הוא הגיע להיכל של האביב, לאמרם. ואז אמרם מלמד אותו, אומר לו, בני, כשהוא נכנס לאחד של אמרם, אומר לו, בני, אני יודע למה באת לשמיים, לקבל תורה ולתת אותה לעם ישראל. ואתה, על עמדך, איך תדריך את עם ישראל, איך תניג את עם ישראל. ואז הוא אומר לו דבר, לשון מאוד מיוחדת, הוא אומר לו, דע שהחמלה והרחמים זה עצם האור האלוקי שמאיר לך בתוך הלב. והכעס וההקפדה, סיגי העבודה זרה והפסולת שלך בלב. אז זה, זאת, כשאנחנו, הרגש החיובי זה בעצם, הרגש החיובי זה אור אלוקי, זה הרוח, רוח על פני, והארץ הייתה תוהו ובוהו, ורוח אלוקי מרחפת על פני המים, זה בחינת הרוח האלוקית, זה למעשה כל עולם הרגש החיובי שלנו. לעומת זה, מה שעומד כנגד זה, זה הקליפה שכנגד הרוח, זה עולם הרגש השלילי. הכעס, ההקפדה, הגאווה, הרצון תמיד לנצח את השני. זה לעומת זה עשה אלוקים. הנפש, אז עולם הרגש, אז אמרנו, זה עולם של חום. זה עולם של התעוררות, והרבה פעמים מציף אותנו, אנחנו כולנו נפגשים עם זה כנראה כל יום, עם עולם הרגש שלנו. הנפש הזה כנגד התאווה היא מאוד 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 עוצמתית. הבחינה שלה, שזה צמאון והשתוקקות בנפש האדם, שלמעשה עיקר שלמות, תיקון האדם זה כשהוא זוכה לתקן את הנפש. הכי קשה זה לתקן את הנפש. הבן אורי כותב בלשון הזאת, עיקר אחיזת היצרה זה בנפש האדם. מדוע? כי נפש האדם היא בחינת גם כן
רגש, יש לזה קשר לעולם הרגשי, אבל זה כוח הצימאון וההשתוקקות וההתקשרות וההתחברות בתוך האדם. כשאדם מתאווה לדבר מסוים, כשאדם רוצה דבר מסוים, ואדם מתאווה לדבר, זה לא אותו דבר בכלל. הרצון קיים, אבל כשברגע שאדם יש לו כבר תאווה לדבר, זה נקרא עוצמה ותוקף הרצון לדבר. כמו שאדם למשל, פעם דיברנו על זה, סיפרנו זה לפני חודש, אז אמרנו שזה היה חודש לפני זה, אז זה לפני חודשיים כבר. הגיע למרכז תל אביב, הוגה מאוסטריה, כולם מספרים על ההוגה הזאת, עין לא ראתה זולתך אלוקים. זה משהו פילי מאוד ההוגה הזאת. מי שרואה את ההוגה, הוא כבר, זה מתחיל, ההתחברות עם ההוגה, זה שמספרים על ההוגה. כשאדם לא יודע, אז אין לו שום חיבור, הוא לא יודע. ברגע שסיפרו לו שיש כזאת הוגה, הוא כבר מתחיל להרגיש איזה רצון להכיר את ההוגה הזאת, אולי לטעום אותה אם יש לה כשרות. אבל כשאדם רואה את ההוגה, כבר הוא מקבל התקשרות הרבה יותר חזקה עם ההוגה. מתי הוא יתקבל את ההתקשרות הכי חזקה? ברגע שהוא יאכל אותה. ואומרים ככה שמה, אני לא אכלתי אותה, אבל מספרים שאם אוכלים אותה פעמיים, זה כבר מופיע בחלומות. אדם כבר מתחיל לחלום על זה. אדם פותח את הלילה בבוקר, הוא רואה הוגות ברחפות באוויר. שיוט של הוגות. פעמיים. מספיק פעמיים. אתה שמעת סברה אחרת? ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. יש כאלה, עין רואה, לב חומד, משם הרי באמת זה משל, אבל נשים לב שזה המשל הוא על דרגות ההתקשרות שלנו עם דבר שאנחנו רוצים אותו, מתענגים ממנו, אוהבים אותו ושמחים בו. יש בחינה של תוקף התאווה, תוקף הרצון, שהאדם כבר לא יכול להשתחרר מזה. וכמו שהרבה פעמים ציינו, זה היום בדור שלנו זה מצוי. למה זה מושג של הדור שלנו? הנקודה של התמכרות. אם נסתכל בספרים קדמונים, לפני 100-200 שנה, לא מדברים על מושג של התמכרות. בדור שלנו זה, כולנו מכורים, רק של למה? שזה לא יהיה דברים מזיקים. אבל יש מישהו שהוא לא מכור. תיקח אברכים שלא יהיה להם כוס קפה אחרי התפילה בשחרית והוא יכול לחפר אבות. זה נזקים של שלום בית, זה בעיות. ואדם לא שותה את הכוס קפה, אז אי אפשר לדעת מה הוא יעשה, איך הוא יגיב בדיוק אם מישהו לא ידבר איתו לפי כבודו. האמת זה לא משנה, גם אם ידברו איתו לפי כבודו, אין לו את הכוס קפה, אז הוא משוגע. עכשיו התלות שלנו היא מאוד עוצמתית, בדור שלנו היא מאוד מאוד עוצמתית, וגם רואים את זה, זה כל הנושא של המדיה והסמים וכן הלאה. מדוע? כי אנחנו מבררים את המקום הזה, וזה בעצם תכונת הנפש. תכונת הנפש זה השתוקקות באופן כזה שאדם כבר לא שולט על ההשתוקקות הזאת, היא שולטת עליו. לכאורה בצד של הנפש הבהמית כולנו מכירים את זה. כל אחד חווה את החוויה, את ההתחברות הזאת, בדור שלנו אין אחד שלא יתחבר שם. מה החלק האלוקי? כי יש נפש אלוקית. הנפש האלוקית זה צמא לך נפשי, כמה לך בשרי. בגרסה נפשי לתאווה. זאת אומרת, אדרבה, מהנפש הבהמית נלמד על מציאות הנפש האלוקית. מה זה המציאות של הנפש האלוקית? כמה שאדם מתאווה תאווה למשהו מהעולם הזה, צריך לדעת ולהאמין, שכשנזכה, ואנחנו נזכה בעזרת השם, כשנזכה, נרגיש הרבה הרבה יותר חזק את הרצון שלנו להיות עם הקדוש ברוך הוא ועם התורה. ויש בחינה של השתוקקות שבגדר של תאווה אין לקדוש ברוך הוא, צמא לך נפשי, ויש בחינה גם של כזאת השתוקקות, גרסה נפשי לתאווה. זאת אומרת, את המדמה של גן עדן שיש בעולם הזה של הנפש הבהמית, מן הסתם כל אחד באיזושהי בחינה הרגיש וחווה את זה במשך חייו. צריך לדעת שכשנזכה להרגיש את זה בקדושה, זה פי אין סוף מהנפש הבהמית. כוח הנפש האלוקית היא פי אין סוף מהנפש האלוקית. למעשה, זה השלוש בחינות שאנחנו עוברים. אנחנו עוברים, הכוח המתנגד לנפש האלוקית, שזה הנפש הבהמית, זה התאוות של העולם הזה. הכוח המתנגד לרוח האלוקית, זה בירור המידות. ונשים לב,
מה יותר קשה, בהרגש, מה יותר קשה? תיקון המידות או תיקון התאוות? תיקון התאוות הוא יותר קשה, אבל גם, מידות, גם תיקון המידות הוא עדיין מאוד קשה, אבל לא כמו תיקון התאוות. אבל תיקון הנשמה הוא באופן יחסי יותר קל. זאת אומרת, אם אין לאדם פה רגש או תאווה בעניין מסוים, והוא לא מחובר עם זה, ומסבירים לבן אדם למה הוא טעה בעניין מסוים, זה לא קושי גדול מאוד לוותר על, על הרעיון. בדרך כלל, כל רעיון שלא מחייב את תיקון המידות או תיקון התאוות, אין לנו כל כך בעיה לקבל אותו. תוכיח לי, זה בסדר, יסתדר? באמת, אני רואה, הוכחת לי למה טעיתי קודם, אז למה יקבל את זה? אבל מצד שני, זה היצר הרע שעומד כנגד הנשמה האלוקית, שזה בעצם התורה והאמונה והדעת האמיתית, כנגד זה, כשמגלים את הטעות, יותר קל לתקן את זה, אבל יותר קשה לגלות את הטעות. וזה מה שאחד הבחינות שרבנו אומר, בירור המדמה, זה לתקן טעויות של, בעולם המחשבה שלנו. כמובן, החריפות של זה, זה הכפירה, כל תורות הכפירה. בדורות שלנו, השורשם זה בפילוסופיה היוונית, כל העניין של המדע. זה לא שבמדע בהכרח יש כפירה. המדע גם באמת יכול לשרת את הקדושה, אבל נכנס בתוך זה הבחינה של הכפירה, הבחינה הזאת. אז למעשה חיפוש הבת מלך, שזה נקרא ההתקללות השלמה של האדם עם הקדוש ברוך הוא. זה להאיר בתוכנו את הנפש האלוקית, את הרוח האלוקית והנשמה האלוקית, זה מציאת הבת מלך, זה על ידי הבירור של השלוש מידות האלה. עוד מובא בספרים הקדושים שיש מושג ידוע שנקרא ירידת הדורות. מה הכוונה של המושג הזה ירידת הדורות? זה לא הכוונה של ירידת מעלת הנשמות. זה בכלל לא זאת הכוונה, נהפוך הוא. יש ספרים שכותבים הפוך, בדורות האחרונים בהם הנשמות הגבוהות של כל הדורות. רבי צדוק, הכהן מלובלין, בספר צדקת הצדיק, באות נון בית. מי שמכיר קצת הספר יכול לראות את זה באות נון בית, הוא כותב שם. ובוודאי שבדורות האחרונים, הדורות האחרונים בהם הנשמות שיותר גבוהות מכל הדורות. כך הוא כותב. אז אם כך, מה זה ירידת הדורות? ירידת הדורות זה הכוונה ירידה בסדר הבירורים. זאת אומרת, אמרנו שיש קומה, נשמה, רוח, נפש. עיקר הבירור של הדורות שלנו זה בירורי הנפש. בזמן הגמרא, לדוגמה, גם אחר כך בזמן הראשונים, בירורו הרבה יותר את הבחינה של רוח. זאת אומרת, העולם הרגשי והעולם השכלי. הרבה פעמים אנחנו רואים ספרים של ראשונים שאנחנו לא מבינים את מי זה מעניין. הרמב״ם כתב ספר שלם, מורה נבוכים, לענות כנגד טענות של פילוסופיה עם כפירה. מישהו מעניין אותו בכלל היום? מישהו מאיתנו מטריד אותו איזה סוגיה פילוסופית? הלוואי שזה היה הבעיות שלנו. אנחנו בכלל לא מוטרדים מבעיות פילוסופיות. אף אחד לא מבין. מה בכלל יש להתעסק עם זה? אבל כשהדורות היו צריכים לברר את זה, היה להם שם בירור מאוד קשה. הם חיו וחוו סוגיות פילוסופיות. הם לא ישנים בלילות מבעיות פילוסופיות. היום זה לא ישנים בלילות על כמה סוכר יש בקפה. מה אכפת לנו? אכפת לנו הבמבה. מה אכפת לנו? מי מעניין אותו בכלל סוגיות פילוסופיות? אם הבמבה היא טעימה, ואוסם ייצרו עכשיו, היום כבר יש איזה 13 סוגי במבה. הלכתי לקנות לילדים במבה, אז כבר לא ידעתי מה לקנות להם. במבה עגולה, במבה ישרה, במבה עיגולים, עם כל מיני טעמים, מתוקח. התקשרתי לאשתי, אמרתי לה, אמא, אני נמצא פה מול המדפים של הבמבה, אני לא יודע מה לעשות. איזה במבה קודם היום? ואם אני לא מדייק, זה יכול להיות ממש עוגמת נפש. אתה מביא לא את הבמבה המדויקת שהילדים רצו? זה צער של שבת יכול להיות, חס ושלום. לכן התקשרתי והתחילו והרחיבו. אותנו מעניין הרבה יותר עניין הנפש. העניין זה הבירור של הנפש האלוקית כנגד הנפש הבהמית. נגיד בזה, זה נקודה מעניינת. זה קצת נקודה עמוקה, אבל זה נקודה מאוד מעניינת. אנחנו רואים, בדור שלנו אנחנו רואים מצד אחד
ניסיונות, קשיים והתמודדויות עם הנפש הבהמית עוצמתיים מאוד. מצד שני, אנחנו רואים גם, לפעמים, בן אדם, לפני שעתיים הוא היה באיזה שיגעון, נניח שרק במחשבה שלו, בעזרת השם, שזה רק יבוא במחשבה, אבל לא במחשבה זה שיגעון, שעתיים אחרי זה הוא יכול ללמוד ליקוטי מוהר"ן בעיון ולהגיד חידושים על זה, זה לא מובן, מה זה, תגיד מי אתה, רבנו רמז לזה, ככה האדם בדורות שלנו, פעם מלאך פעם גלח, גלח זה כומר, זה שינויים. באמת רואים את זה בדור שלנו, שיש שינויים מאוד קיצוניים, מה הסיבה? האם יש פה איזשהו סדר הנהגה שגורם לדבר הזה? אז כתוב בספרי המקובלים דבר נפלא מאוד. יש ספר יהודי שאני מכיר אותו, תלמיד חכם עצום בקבלה, אז הוא כותב דבר מאוד מעניין. הוא אומר ערך הפוך, זה נקרא, היסוד של הדברים זה נאמר בשם התורת חכם, הוא היה גדול תלמידי הרשש. הוא כותב שם דבר מאוד מעניין, אנחנו נוגעים קצת בפנימיות התורה. הוא אומר, הקומה של הבחינה שמקבלת את האורות, בלשון המקובלים זה נקרא זיר אנפין, או בקיצור זה, זה לא משנה, זה העולמות. אז יש פה קומה, האור שמגיע, הוא מגיע מלמעלה בצורה כזאת. עכשיו, הסדר תמיד שלמעלה זה אור עליון, אור אמצעי, אור תחתון. גם פה, קומה עליונה, קומה אמצעית, קומה תחתונה. עכשיו, הוא מסביר שמה, כאשר האור נכנס, נשים לב, יש שתי דברים שמשפיעים עלינו. עצם האור שנכנס ולאן הוא נכנס. אז בדורות הראשונים, האור התחתון נכנס לקומה העליונה. לאחר מכן הוא התחיל לרדת, איפה אנחנו נמצאים? בסוף הכניסה. בגלל שהכניסה היא פה בסוף, מצד אחד מה אנחנו חווים? את סוף כל המדרגות, סוף דרגין. ואיך קוראים לדבר הזה? עקבתא דמשיחא, עקביים. בגלל שהאור עכשיו נכנס. אבל נשים לב, איפה עוד נכנס עכשיו גם אור חדש? איפה נכנס עכשיו אור חדש? תמיד פה למעלה נכנס אור חדש. האור העליון נכנס למקום העליון, והאור התחתון נכנס למקום התחתון. לכן אנחנו פעם חווים את מציאות כניסת האור התחתון למקומו התחתון, ופעם אנחנו חווים את מציאת האור העליון נכנס למקום העליון. וזה הקיצוניות שקורית עכשיו. במקום התחתון זה כל השיגונות של העולם הזה. אדם יכול ממש ללכת שעות, הוא הולך ברחוב והוא רואה, יש לו השגה אלוקית של עוגות גבינה, עוגות קצפת מרחפות מעליו. ושעתיים אחרי זה, ההנהגה, הסדר ההנהגה שלו היה עכשיו לחוות את הבחינה של האור העליון נכנס למקום העליון. פתאום, ברגע אחד, הוא רק רואה שמות קדושים. זה התחלף מעוגות קצפת לשמות קדושים. הוא כבר עושה כוונות וייחודים. ולומד קבלה, לומד ליקוטי מוהר"ן בעיון. איך זה קורה כל הדבר הזה? זה הסיבה. זה מה שהתורת חכם מסביר. לכן, כל הדברים האלה, אנחנו לא יכולים להבין אותם. אנחנו לא יודעים אותם. זה הצדיקים מגלים לנו את זה. מגלים לנו ונותנים לנו את הכלים בדרך לדעת. כמובן, אנחנו לא רוצים שום דבר שהוא נגד התורה, שום דבר לא רוצים לעשות נגד רצון הקדוש ברוך הוא, אבל כשמתמודדים עם זה, צריך לדעת איך להתמודד נכון. אנחנו לא רוצים, אבל זה לא שואלים אותנו. זה הרבה פעמים מתקיפים אותנו. אחד הנקודות של הבירור למטה, זה מה שאמרנו קודם, למטה הנפש נכנסת לנפש והנשמה נכנסת לנשמה. מכיוון שיש לנו בירורים בסוף קומת הנפש, יש הרבה פעמים, זה גורם שיש התמודדות עם דברים שהם יותר חזקים מאיתנו, ואנחנו לא שולטים עליהם. זאת אומרת, כשאדם מצליח לעשות איזה בירור, כי אמרנו שתכונת הנפש זה צמאון והשתוקקות, זה בעצם מושג התאווה. יש בחינה במדרגה מסוימת של תוקף הנפש, שאדם כבר לא שולט על זה. לכן אנחנו מכורים. טוב, שוב פעם, זה כל אחד מכור לעניין אחר. אבל, ורואים, אדם, כמה פעמים, כל אחד מאיתנו ניסה לוותר על דברים מסוימים, וכאילו אותו דבר צחק מאיתנו. אומר, תנסה אלף פעם. כשאני ארצה, אתה תהיה איתי וצמוד איתי. לא, אדם מרגיש, לכאורה,
חסר עונים. לכן צריך לדעת באמת איך מתמודדים נכון עם מציאות כזאת. ומה עושים? אם אני חסר עונים, אז מה אני יכול לעשות במציאות כזאת? פה, על זה רבנו גילה את הנקודה של ההתחזקות ברצונות ובשאין יוש, שום יוש בעולם כלל. למה רבנו כל כך חיזק את הנקודה הזאת של רצונות ושאין שום יוש? כי אם יש מקום שהוא יותר חזק ממני, וזה בהכרח בקומת הנפש, זה אחד מהמאפיינים את הבירור של הנפש, שיש לאדם בחינות שהן יותר חזקות ממנו. אז מה, אם אתה מודיע לי, זה יותר חזק ממך, אז לכאורה אין לי מה לעשות שם. לא. הצדיק מגלה לנו, יש לך מה לעשות שם. מה יש לך לעשות שם? אתה חווה ואתה מרגיש, ואנחנו מדברים באיש אמיתי, לא משחק משחקים, באמת הוא מרגיש שהוא חווה, יש פה מקום שיותר חזק ממני, יותר עוצמתי ממני. אז לכאורה, בפשטות, בסברה פשוטה, מה כל אחד מאיתנו היה מרגיש כלפי המקום הזה? היינו מרגישים טוב, אז אין מה לעשות. וזה שורש הייאוש בעצם. שורש הייאוש זה שברגע שאדם חווה עוד פעם המקום יותר חזק ממני, ייקח דוגמה, מידת הכעס. אדם הבין שמידת הכעס זה מידה לא טובה, רק מקלקלת לו והורסת לו דברים בחיים, הוא החליט, זהו, אני לא רוצה לכעוס יותר. לא. מהרגע שהוא החליט שהוא לא רוצה לכעוס, הוא הבין שזה לא טוב. עד שהוא יגיע למצב שהוא באמת לא יכעס יותר, כמה זמן זה לוקח? כמה דקות? כמה דקות? זה שנייה, רק להחליט, להגיד, זהו, אני יותר לא כועס, פעמיים, שלוש, זהו, יותר לא כועסים. על ה-50 שנה אני מפקפק. גם על ה-50 שנה שאמרת, זה ספק. רואים, זה עבודה כל החיים. בפרט אם האדם רוצה להוציא את זה מליבו, מלא, בסדר, אדם מתקדם, באמת יש, זה המעשה שהיה, אדם מתקדם, הוא אמר, סיפור אמיתי, לא רחוק מפה, לא, זה היה לפני הרבה שנים, הוא יהודי התקשר אליי, אמר לי, הוא סיפר לי על הסיטואציה שהוא היה, הוא אמר לי, שנתיים לפני זה, באותו בן אדם, באמת בן אדם התנהג עליו לא בסדר, הוא אמר לי, שנתיים לפני זה, הטיפול בו זה היה בצרורות, בירי בצרורות. אמרתי, הרי ברוך השם, אני קצת חוזר בתשובה, התקרבתי לברסלב, יש תורבה, וישמע בזדות דוד וישתוק. בשיא הרצינות, הוא ביקש ממני, הוא שאל אותי אם אפשר, אם הוא יכול לראות באקדח, הוא אמר שזו ההתקדמות שלו. הוא לא יורה בצרורות, הוא יורה באקדח. זו שאלה אמיתית. אמרתי לו, טוב, תראה, זו שאלה כבר יותר מדי, זה לא בשבילי, תלך לרב, תשאל את הרב את השאלה הזאת. הוא שאל את הרב, הרב פתר לו את הבעיה. הוא אמר לו, עוד שבועיים יש פיזית, הוא באמת משוגעים, באמת ככה זה היה. אז לעקור את שורשי המידות מתוכנו, זה עבודה של כל החיים, כל החיים. ואנחנו הרבה הרבה פעמים נמצאים במציאות שאנחנו רואים, חווים, מבינים ומרגישים, אין פה מה לעשות. זהו, זה יותר חזק ממני. אני לא יכול לזה. בן אדם ידבר אליי בצורה כזאת, היא מבזה, משפילה, ועוד עשה את זה בסיטואציות מסוימות. אתה רוצה להגיד לי שאני אסלח לו לגמרי? מי שמע כזה דבר? איזה תורות אלה זה הדבר הזה? איך מישהו אמר לי? פעם שאלתי, זה באיזה בעיה של שלום בית. אז הבעל היה הרבה בגבורות, שאשתו רגע יצא, אמרתי לו, תגיד, למה קצת, הוא היה חסיד ברסלב, מתבודד, לומד תורה, אמרתי לו, קצת תקיים תורה וב, ישמע בזנו, ידום וישתוק. אז הוא אמר לי, תורה וב זה תורת אמת. כל דיבור של רבנו זה אמיתי. אז אמרתי לו, אז למה אתה נוקם? אמר רבנו, לא התכוון על המצב שלי. לא על הבית שלו התכוון. זה שמע ביזון לא ידום ואשתו. רבנו דיבר על מצבים אחרים. זה עומק עוצמת המלחמה. אז רבנו מגלה לנו שיש עבודה במצב הזה. במצב שהאדם חסר עונים כנגד כוח היצר בתוכו, יש עבודה על זה. מה העבודה? אתה לא יכול? נכון, אתה באמת לא יכול. בורא עולם יכול? צריך להתחיל. יוסי עשה תנועה שהוא לא יודע. הוא לא יודע. לא, לא, לא. לא, אני אגיד לך, למה אני מתמקד במה שאמרת? כי זה באמת היצר הרע של העבודה הזאת, אצל כולנו.
זה לא רק אצלך. יצרה אומר, תדע לך, ולפעמים הוא מצליח לשכנע אותנו. לפעמים, ברוב המקרים. פה במקרה הזה, אפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לך. לא סתם, הרב מתחיל את כל התפילות. כל יכול אשר לא יבצר ממך מזימה. תאמין שבאמת הקדוש ברוך הוא יכול. זה, כשאנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא, ואנחנו לא בטוחים ב-100% הוא יכול, לכן לא מקבלים התפילות. כי עדיין אנחנו לא משוכנעים לגמרי שהוא באמת יכול. אדם אומר, רגע, יש מציאות שהקדוש ברוך הוא יכול לקחת ממני את מידת הכעס לגמרי, שאני אגיע למצב שלא יהיה לי הקפדה אפילו כחוט השערה על אף אדם בעולם. יש כזה דבר בכלל? יש כזה מציאות כזאת? אז אם זה בתוכנו, העבודה שלנו זה בעת למעשה להבין שאנחנו לא יכולים ובורא עולם כן יכול. ומכיוון שזה לא שלם בתוכנו, אז צריך 20 שנה שזה יהיה שלם בתוכנו. עוד פעם לחזור. חן רבנו אמר, תפילה ורצונות והתחזקות ולא להתייאש. למה לא להתייאש על זה? כי היצרה יבוא יגיד לך תורות, שאתה כן צריך להתייאש על זה. ותורות חכמות, זה לא, הוא לא טיפש. בהנחה שהיה ערום מכל חיית השדה. אז כל זה בחינת בירור הנפש רוח, הנפש רוח נשמה, שזה שלוש בחינות שהשני למלכות חווה בדרכו. כשהוא יצא לדרך, אז רבנו מציין שהשאיר את המשרת והלך לחפש אר של זהב ומבצר של מרגליות. מדוע רבנו מציין את הנקודה הזאת, עזב את המשרת והלך לחפש? תמיד בברסלב היו אומרים, המשרת כשהוא יצא לדרך נתן לו המלך משרת סוס ומאות. המשרת זה העוזר לאדם, זה השכל של האדם. יש שלב, רבנו מתכוון, שיש שלבים בחיים שלנו, או מצבים בחיים שלנו, ששם אנחנו צריכים לעזוב את השכל. בראש הדבר, לא, כי רבנו לא מתכוון שאדם לא יהיה אדם חושב. ודאי שזה לא זאת הכוונה של רבנו. כל החיים אנחנו צריכים לחשוב וללמוד עד רבה. וכל המרבה הרי זה משובח. כוונת רבנו שיש מצבים בחיים ששם צריך להבין, זה לא עניין של שכלי, זה לא עניין שאני אוכל להבין אותו, פה צריך תמימות ופשיטות. וזה חוכמה גדולה לדעת מדי לא להשתמש בשכל. בעיקר זה כשזה בא לעבודה הפנימית של האדם, שם מה זה להשאיר את המשרת, השאיר את השכל שלו ו... השתמש בשכל של רבנו. התקשר עם הדעת והעצה של צדיק האמת, גם אם אני לא מבין, גם אם אני כן מבין, זה כבר לא משנה, גם אם אני לא רואה פעולה ותוצאה מהעצה. ניסיתי לקיים, אני לא רואה שום תועלת. בסדר, אתה לא רואה תועלת. זה הנקודה, תשאיר את השכל בצד. ללכת עם הנקודה של הצדיק. ובאמת, החוכמה האמיתית זה לדעת. מתי אנחנו יכולים להבין ולהעמיק וללמוד, ומתי אנחנו לא יכולים להבין, ואנחנו צריכים לשים בצד את השכל שלנו וללכת עם השכל של הצדיק. זה ניסיון מאוד גדול אצלנו, הנקודה הזאת. רבי נתן, יש כזה, אני לא זוכר איפה זה כתוב, או בימי מוארנת או בשיח שרפי קודש. רבי נתן מספר שהיה מגיע לרבנו, אז זו הייתה תקופה שרבנו היה גר בברסלב. רבי נתן לא היה גר בברסלב. אחר כך הוא עבר לגור. אז רבי נתן כותב, כשהייתי מגיע לברסלב, לפני שנכנסנו לכפר, הייתי יוצר את העגלה עם הסוס, הייתי הולך לשדה, הייתי משאיר את כל השכל שלי בחוץ, זורק אותו מחוץ לברסלב, ונכנס לרבנו בלי שכל. קבל את השכל של רבנו. זו הבחינה לדעת, מתי אנחנו לא יודעים בעצם מה לעשות, איך להסתכל על הדברים. ויש מצבים שכן דורשים איתנו שכל, וכן אומרים לנו, תחשוב, תתבונן, תבין את הדבר, ותחליט גם. יש כזה דבר. אבל יש מצבים שאומרים לנו, פה אתה כבר לא יכול. וזה עבודה פנימית של כל אחד מאיתנו. לראות איפה צריך, איפה נדרש מאיתנו, ואיפה לא. בדרך כלל, הלכה למעשה, האדם כן צריך להשתדל להבין את הדבר. בהתחלה כן, תבין את הדבר. אם אתה מרגיש ספקות, או שאתה מסתבך, או שיש לך מסך, שאתה לא יודע בעצם איך להסתכל נכון על הדברים, ואתה מרגיש מבולבל, תבין, זהו, זה המצבים של התם. זה עכשיו צריך תמימות ופשיטות, להשאיר את המשרת בצד, את השכל בצד, לקבל את הדעת של הצדיק.
זה גם, זה קשור גם לסיפור של החכם והתם. כי רבנו מדגיש שהתם לא היה טיפש. אחר כך גם היה חכם גדול מאוד. מה היה החסרון של החכם? לא שהוא היה חכם, שלא היה לו נקודת התם. בגלל שהיה חסר לו הנקודה של התמימות, בגלל זה החכם נכשל. כי צריך לדעת מתי אנחנו כן יכולים להבין, ללמוד, לחקור, ואם צריך להחליט, גם להחליט, ומתי אנחנו צריכים לשים את השכל בצד. זה עניין מאוד משמעותי וחשוב בנקודה הזאת. ואז הוא הלך. היו, כמו שדיברנו שבוע שעבר, היו לו הרבה מניעות. האיש הממונה על החיות אמר לו, אין כזה דבר, אחר כך על הרוחות, אחר כך על העופות, על הרוחות. מה זה שאמרו לו אין כזה דבר? שאמרו לו אין כזה דבר, זה בעצם מה שאדם נתקל בדרך במניעות שמראים לו, אתה כדי להגיע למקום שלך, לתיקון שלך, לשלמות הזאת שאתה רוצה להגיע, אין מציאות כזאת. והיצר הרע משדר את זה. הוא יודע לשדר את זה בכל מיני אופנים, בכל מיני דרכים. אבל בסופו של דבר הוא זכה להגיע אל הבת מלך, ובזכות זה שהוא אמר, הוא בוודאי, אני לא מוותר. יש כזה דבר ואני לא מוותר. זאת אומרת, רבנו אומר לנו פה, מה שהוא מלמד אותנו זה נקודת העקשנות וההתחזקות. רבי נתן כותב בלקוטי הלכות, שכל צדיק וצדיק שהגיע למה שהגיע, זה היה אין סוף התחזקויות בדרך. והראו לו דברים, אין סוף דברים הפוכים. כאילו אתה נכשל, אתה לא מצליח, אבל אנחנו לא מבינים שום דבר. לא, באמת בנקודה הזאת צריך להיות הרבה תמימות בנקודה הזאת. למה? כי אנחנו לא מבינים. כי אנחנו לא יודעים מהם הדרכים הרוחניות באמת שאנחנו צריכים ללכת בהם. לפני שבועיים, אז הרב אמר כדרכו, אז לפעמים הוא אומר דברים קצת חריפים, אבל יש בזה מסר, צריך להתבונן בזה. אז הוא אומר, האדם בא לעולם הזה כדי לברך שהוא לא הקדוש ברוך הוא. וזה העיקר. לפעמים האדם יזכה לברך שהוא לא הקדוש ברוך הוא על ידי שיתנו לו משמיים רוח הקודש. לפעמים הוא צריך לברר שהוא לא הקדוש ברוך הוא על ידי שיפילו אותו לאיזה ביצה הכי מלוכלכת שיש בכדור הארץ. הוא אמר, ואין הבדל בין זה לזה. זה אותו לימוד. רק בנסיבות האלה, הוא יבין את זה על ידי שיתנו לו רוח הקודש, בנסיבות האלה שהוא יבין את זה על ידי זה. עכשיו לפעמים, אנחנו נראה לנו שאולי אנחנו בטעויות, בירידה, בחושר, וזהו, הכל נהרס ונחרב פה. בכלל אפשר לדעת, יכול להיות שזה הבנייה בעצם. מה שנראה בעיניים שלנו כארס וחורבן, זה בעצם הבנייה. למה? כי אנחנו לא מבינים, כי אנחנו לא יודעים מהם הדרכים האמיתיות. ואיך, בפרט, כל אדם כלפי עצמו לא יודע מה השלב הבא ומה הוא צריך לעבור. אז כמו שאמרנו, זה העניין של מתי האדם ילך תמיד בדרך הנכונה. הרבי נתן כותב בהרבה מקומות בליקוטי הלכות, והעיקר שלא יעזוב את הנקודה של הצדיק, את ההתקשרות עם הצדיק. כי הצדיק למעשה הוא כל הזמן, יש לו, הוא מזרים בתוכנו מחשבות ורצונות ומכוון אותנו. כשאדם מתקשר עם הצדיק, אז הצדיק מכוון אותנו. אני אספר בנקודה הזאת, היום היה לי שיחה מאוד מעניינת עם הרב, ויש איזו שאלה שדנו בה. האם יש רפואה רוחנית, מה שהיום קוראים לזה הילינג, רפואה רוחנית. אז שאלו, חקרו את הנקודה הזאת. אז פסקו להלכה שאין בזה שום בעיה, אין בזה שום בעיה הלכתית, השקפתית ועל פי התורה. מדוע? כי זה בנוי על זה שיש אנרגיה. בסדר, אז אם יש אנרגיה, בורא עולם ברא אנרגיה, תשתמש בה. מה, אנחנו לא משתמשים באנרגיות. אדם, עכשיו יש פה אור. מאיפה יש פה אור? הקדוש ברוך הוא ברא את האור, זה סוג של אנרגיה. יש אנרגיה יותר רוחנית מהאנרגיה של האור. אין בזה שום בעיה, זה טכניקה. אבל בהילינג יש כזה דבר שנקרא לרפות מישהו מרחוק. זה אדם נמצא בארץ ישראל והוא מרפא מישהו בארצות הברית. על זה דנו, אם זה לא איזשהו שרח של עבודה זרה, אולי זה כישופים, אולי איך בן אדם ישראל יכול לרפות מישהו בארצות הברית? אז זה שאלה שנמצאת בתוך התחום הרפואה הזאת. אז בדיוק היה לי שיחה עם הרב היום על זה. אז הרב אמר לי, מה הבעיה? זה טכניקה. יש כזה טכניקה אנרגטית שמעבירים רפואה מפה לשם.
זה לא פה עכשיו שאתה משתמש באיזה כוח של עבודה זרה. מה, לא, זה בעצם מציאות שהקדוש ברוך הוא ברא. האדם שעושה את זה אומר, זה בקלות אפשר לעשות את זה. ככה אומרים, בקלות אפשר לעשות את זה. אומר, עכשיו יש מישהו בארצות הברית חולה, הוא אמר את זה קצת בהומור, זה מישהו שאנחנו מכירים. אמר, בהומור, עכשיו תראה, הוא חולה, אני ארפא אותו, תדבר איתו מחר, תראה שהוא בריא. אז, אבל, אבל כשאמר את זה, אני לקחתי את זה לנקודה אחרת. זה, עכשיו, זה מציאות אמיתית, ואפשר גם לפרש את זה, ומה זה בדיוק? זה, יש ממוצע בין כל המדרגות, מהרוחניות השלמה עד לגשמיות, יש מדרגות של ממוצע. רבנו אומר שהאור זה ממוצע בין הרוחניות לגשמיות, ויש משהו יותר רוחני מהאור, זה האנרגיות, זה קצת יותר רוחני מהאור, אבל זה בעצם, מי שיודע את הסוד הזה, הוא לא מייחס שום כוח לעבודה זרה או לישות אחרת. למה מותר לנו זה להשתמש בחשמל? כי זה מציאות שהקדוש ברוך הוא ברא בבריאה. תשתמש בה, הקדוש ברוך הוא אומר, בשביל מה בראתי אותה? תשתמש בה, אין בזה שום בעיה. אז כך יש גם אנרגיה יותר רוחנית מהחשמל. מי שיודע את זה, חשמלי טוב, הוא יכול זה, להעביר קורות. זה עניין טכני, זה עניין טכני דקרדה. אז כשהרב אמר את זה, מה שאני פירשתי את זה, לא, אני לא יודע אם הוא התכוון לזה, אבל מה שאני פירשתי את זה, אז בנושאים האלה יש כזה דבר שמעבירים אנרגיה ממקום למקום, ואפשר, הוא אמר לי, ברגע אחד אפשר להעביר מקצה אחד של העולם לקצה השני של העולם. אז אמרתי, ברוחני עוד יותר, שזה ההתקשרות של הנשמה שלנו עם הצדיק, זה הרבה עוד יותר מזה. זה הרבה יותר קורה הדבר הזה. עצם ההתקשרות, אנחנו לא יודעים את זה. עצם ההתקשרות שלנו עם צדיקים, זה מיד פועל את הפעולות האלה. רק זה עולם נסתר מאיתנו. בדרך אגב, זה לא רק עם צדיק חי. ואפילו יכול להיות שיותר עם צדיק שכבר, שהסתלק. זה כלומר, גם בין העולם העליון והעולם התחתון, בין גן עדן, עולם הבא, לעולם שלנו, גם יש בחינות רוחניות שעוברות ברגע אחד, במהירות עצומה, בלי שום מניעה. זה רק, פשוט זה עולם נסתר מאיתנו, אנחנו לא מכירים את זה. צריך להאמין. זה כלול בשכינה שלו, שיורדת 24/7? ודאי שכן. כן, היא גם מוליכה. ודאי, ודאי שכן. ודאי שכן. זה כלול בזה. אמרנו את זה לעניין של החיזוק של הקשר עם הצדיקים. למעשה רואים בספר שער הגלגולים של רבנו ארי, רואים בספר שעיקר התיקונים של האדם זה מה שנשמות של צדיקים שנפטרו מן העולם מסעים לו. הצדיק אחרי פטירתו יכול לסייע לנו יותר אפילו מאשר בחייו. זה כתוב בזוהר ורבנו ארי הקדוש אומר. ושם זה כבר מעל המקום ומעל הזמן. אין גבולות של מקום וזמן. זה הכל ברגע אחד קורה. אדם אומר, אני מקשרתי תסמין עם הצדיק, יש לו נקודה עכשיו. ברגע אחד הוא מקבל פתאום סייעתא דשמיא בנקודה הזאת. אז הנקודה הזאת זה להשאיר את המשרת, ללכת בתמימות ופשיטות עם ההתקשרות ועם דרכי הצדיק. ועכשיו, מה שייך לכל אדם, זה גם משתנה מזמן לזמן, זה הבירור שאנחנו עושים בתוך כדי העבודה שלנו, לומדים שיחות חברים, כל פעם לברר את הנקודה השייכת לאותו זמן. זה גם, כל הזמן מתחדשים דברים בעולם. אם משאירים את המשרת בצד, אז מה האדם הולך אחרי זה? מה הוא נכנס, כאילו, מה הוא ממשיך לחפש את האר של זהב במוצר של ברגליות? אז לכן, אחת התשובות הן כן. יש, נסביר. אם, כמו שתמיד היום מפרשים בברסלב, שהמשרת זה מרמז על העניין של השכל, הרי רבנו לא מתכוון להשאיר את המשרת ולא להשתמש בו יותר, אלא רבנו אומר, יש מצבים שאדם צריך לשים את השכל בצד וללכת עם בחינת תמימות. עכשיו, אבל יכול להיות שהיום צריך להיות בבחינת תמימות ואחר חוזרים לשכל. זה תלוי במצב ובמציאות שאנחנו נתקלים איתה. וכל עוד אדם יכול לברר בשכלו, אדם צריך לברר בשכלו.
גם אדם שלמשל קשור לצדיק מאוד גדול והוא בטוח בזה, לא צריך לשאול את הצדיק דברים, מה שהוא יכול לברר בעצמו. אם אתה יודע, אתה אוהב גבינת קוטג' בבוקר, לא אתה אישית, אותו אחד אוהב גבינת קוטג' בבוקר, והוא בירר, זה בריא לו, זה אוקיי, זה מאכל בריא וזה בריא לו, אל תשלח לשאול את הצדיק אולי עדיף 9% לא קוטג'. זה שאלה שטותית. אתה יכול לברר את השאלה הזאת, אז תברר ותתנהג לפי מה שאתה הבנת. הכוונה היא שיש מצבים שלא נוכל לברר על ידי השכל, ואז זה נקרא בחינת הטעם, בחינת התמימות. עכשיו, אתה שואל מהי התמימות, או איך אנחנו הולכים עם התמימות, אמרת דבר נכון. יש בחינה שלפעמים ליבו של אדם מוליך אותו, ויש גם תורה שרבנו אומר, שרבנו אומר שלפעמים הלב מקבל מקום יותר גבוה משהשכל יכול להשיג. זה מהלב העליון, רבנו אומר. ולפעמים זה ללכת לפי התורה של הצדיק. כי לא, יש מצבים שהלב אומר לאדם, ליבי, כמו שרשי כותב, ליבי אומר לי, מה זה האפוד, בגדי הכהן. אז יש בחינה באמת של ליבי אומר לי, אבל, ויש בחינה שלפעמים הלב גם לא אומר, הוא בולבל גם כן, יש כזה דבר שהוא גם הוא בולבל, ואז מאוד ללכת בנקודה של העצות והדעת של הצדיק. אז זה הבחינה של הזה. אז ועד שהוא מחפש את האר של זהב במבצר של מרגליות, ושם הבת מלך נמצאת. אז ממילא, כוונה שהבת מלך נמצאת שם, שזה עולם התיקון. הארמון של האר של זהב במבצר של מרגליות, זה בעצם מרמז על הבחינה של מציאות התיקון השלמה. כמה, נאמרו כמה פירושים על העניין של האר זהב של מבצר של מרגליות. בפשטות, כמדומני, הבירור לקוטים, פרפאות לחוכמה, כותבים שזה הכוונה לבית המקדש, למקום בית המקדש. זה מסביר במקום הגשמי, שיבנה בית המקדש, העבודה שאנחנו נהיה במקום התיקון. זה צד אחד של הדברים. אבל בדרך העבודה שלנו, אר של זהב ומבצר של מרגליות, זה מרמז, אר של זהב, זה העניין של להגיע לשורש הזהב. אר של זהב זה המקום הגבוה של זהב. מה הכוונה? הזהב, כידוע, זה מרמז על בירור של מידת הגבורות. בספר עץ חיים של רבנו ארי, הוא כותב שיש שבע מתכות שהן כנגד השבע ספירות. הכסף כנגד החסד, והזהב זה כנגד הגבורה. מה הכוונה? יש בחינה של השתלשלות של האורות הרוחנים האלה במתכות הגשמיות. יש בחינה, זה חוכמה מאוד גדולה שעוסקים בה, זה להבין את הקשר של מתכות גשמיות לספירות רוחניות כל כך. עד כדי כך שרבנו ארי מקשה קושייה שלכאורה זה פליאה הקושייה שלו, לכאורה. הוא אומר, איזה ספירה יותר גבוהה, חסד או גבורה? אז אנחנו תמיד אומרים, יש סדר, אנחנו אומרים חסד, גבורה, אז חסד יותר גבוה, אנחנו גם אומרים את הסדר הזה. אז שואל רבנו ארי כזאת שאלה, אם השורש של הכסף הוא בספירת החסד, ושורש הזהב בספירת הגבורה הוא פחות נמוך מזה, למה הזהב יותר יקר מהכסף? אני ראיתי השאלה הזאת, אני אמרתי, איזה מי שאלה הזאת? יש סוחרים בעולם של כסף ושל זהב, והם קובעים את המחירים, דרך אגב, והם עצמם, על פי מה הם קובעים את המחירים? שיותר נדיר. זה יכול להיות, אבל יותר יש כזה דבר שאתה אומר, אבל יותר זה הביקוש. זאת אומרת, לא, זאת אומרת שבעצם מי בדרך כלל משתמש בכסף וזהב הלכה למעשה? צורכים. מה? צורכים. לא, כן, הצורפים הם האומנים, אבל נשים. זאת אומרת שבעצם הרצון של הנשים זה יותר זהב מאשר כסף. אפשר לבדוק את זה הלכה למעשה, זה בדוק שזה ככה. תשאל כל אישה, היא ודאי, אם תשאל אותה, היא בכלל לא תבין מה שאלת, מה השאלה פה. אז זה גורם בעצם את המחירים בשווקים של הכסף והזהב. לרבנו ארי קשה, איך זה יכול להיות שהזהב יותר יקר מהכסף, אבל מספירה יותר נמוכה? לכאורה, מה היינו אומרים? מה הקשר בכלל?
בגלל שאישה אוהבת תכשיטים של זהב יותר, זה, וזה עשה את זה יותר יקר, זה המציאות בעולם המעשה. בגלל זה, זה, אז זה קשה לך שבעצם שורש הזהב הוא יותר נמוך משורש הכסף? והרבנו הרי מתרץ את הקושייה הזאת. הוא גם, זה קושייה והוא גם זה, הוא מתרץ את הקושייה הזאת. אבל מהקושייה זה לימוד גדול מאוד. איך בעצם השורשים הרוחניים משפיעים על האדם עצמו, על נפש האדם. מכיוון שיש איזה מעלה, שצריך להבין אותה, לספירת הגבורה, לספירת החסד, בגלל זה נשים אוהבות זהב יותר מאשר כסף. זה הסיבה. אם לא היה, וצריך עכשיו למצוא, מה המעלה? ורבנו הרים, כשאת הקושי הזאת הוא גם מתרץ, אומר, מכיוון ששורש הגבורות יותר גבוה, ולעתיד לבוא, הגבורות יתעלו מעל החסדים, לכן היום הזהב, לכן היום הזהב יותר יקר מהכסף, בגלל שזה מוצא לכן יותר בידי אנשים. זאת אומרת, אם אישה אומרת, אני רוצה תכשיט זהב, ולא תכשיט כסף, היא כבר מדברת ממה שיהיה לעתיד לבוא. היא לא חזית. היא לא חזית, אז הולך חזית. זה אפשר, אפשר להתפלפל, אפשר להתפלפל איתה ולהגיד לה שבאמת זה לא ככה. זה לא קובעים עכשיו את הרצון, החיבה לתכשיט לפי מה שיהיה לעתיד לבוא. למה לא? מאיפה יש לנו ראייה שלא ככה? אולי תגיד, מה זאת אומרת? ככה זה נקבע. אני הולך לפי האמת שתהיה. אבל צריך להגיד לה, זה המחלוקת של בית שמאי ובית הלל. ההלכה לעתיד לבוא יהיה כמו בית שמאי, אבל יצא בת קול אמרה, עכשיו הלכה כבית הלל. זאת אומרת, שהנהגה עכשווית זה בית הלל, הנהגה לעתיד זה בית שמאי, לעתיד לבוא נקנה לך תכשיטי זהב, יבוא משיח, יבוא בית המקדש, יבוא לך תכשיטי זהב, עכשיו צריכה ללכת עם תכשיטי כסף. זה כמעט עשירית במחיר, זה משתלם שזה יהיה ככה. אבל סתם יש שאלות קבל את כל הפלפול הזה. באמת בית הלל, הלל הוא שורש החסדים ושמאי זה שורש הגבורות. ולכן ההלכה היום כך. קצת אמרנו את זה כמובן בבדיחותה את הנקודה הזאת, אבל עד כמה, למעשה, המתכות והדברים שבעולם שלנו מרמזים על דברים רוחניים, וצריך לדעת, הם באמת מושפעים ישירות מהדברים הרוחניים. אז האר של זהב, למעשה זה עניין, רבנו מרמז להגיע לשורש בירור מידת הגבורות. הגאולה תלויה בבירור של מידת הגבורות. הלכה למעשה, מה זה הבירור של מידת הגבורות? הגבורות באופן כללי, יש עולמות, ספירות, השתלשלויות, אבל כמו שאם אנחנו רוצים לדעת, הלכה למעשה עבודה בתוכנו, מהי העבודה בתוכנו של הגבורות? אז למעשה, כל העניין של ההקפדה, והתעוררות האש בלב, זה נקרא בעצם עניין הגבורות. ויש בזה כמה וכמה מדרגות בבירור של מידת הגבורות, ומה שהיא מסרה לו מסר במטפחת, שם תמצאני באר של זהב, היה של האר של זהב זה להגיע לשורש הגבורות. ברגע שתמתק את הגבורות בשורשם, שם אתה תמצא אותי. שם השכינה והתיקון של האדם נמצא. למעשה, באופן כללי, יש שלוש קומות, כמו שמענו קודם, בירור הגבורות כנגד הנפש, כנגד הרוח וכנגד הנשמה. הגבורות שבנפש זה בפשטות, זה העניין של תאוות העולם הזה, זה המלחמה כנגד תאוות הגשמיות של העולם הזה. הגבורות כנגד של בירור הרוח, זה למעשה כל הכעסים וההקפדות שיש לנו בלב. ואחד הבחינות זה, אני אומר את זה כתמרור בדרך, לא להקפיד על אף יהודי. לעבוד על זה מאוד מאוד חזק, שלא לא להקפיד על אף יהודי. כשרבנו חזר מחוץ לארץ, בסיפור הנסיעה, אז רבנו אמר, שאלו אותו מה הוא זכה בארץ ישראל, כלומר, שאלו אותו, הבינו שלא יכולים לדעת הכל, אבל מה כן יכולים לדעת? אז אחד הדברים שהוא אמר, זכיתי לערך אפיים. אז הוא אמר, מה זה ערך אפיים? אז רבנו אמר בלשון הזאת, שיחות הר"ן זה כתוב, אפילו יעשה לי אדם כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו לא כחוט השערה. זה, מבחינתנו זה בכלל לא דבר אנושי. זה מדרגה זה על... מבוטל מהעולם שלנו. מה? זה התבטלות מהעולם החומרי. אז זה מוח, לב, חווה, מלך. כן, רגע, שנייה. הבירור הזה של המידות, של הגבורות שבלב, שזה כעס, בעיקר, איך זה בא לידי ביטוי? בכעס, הקפדה וקנאה.
זה הבחינה שזה מתגלה בתוכנו, זה אומר למעשה כל הגאולה תלויה בנקודה הזאת, בבירור הזה. המפרשים מדייקים מפרשת השבוע, שהייתה בפרשת שמות, מדייקים, וזו קושייה ששואלים אותה גם, שבוע ימים משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא שהוא לא מתאים. אחד הטענות של משה רבנו אומר, לא איש דברים אנוכי. כבד פה וכבד לשון, איך לדבר לפני מלאכים, איך לדבר לעם ישראל, כבד פה וכבד לשון. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? מי שם פה לאילם? מי נותן את הכוח לראות? עכשיו, משה רבנו לא יודע מי שם פה לאדם. מי שם פה לאדם? משה רבנו לא יודע. מי כמשה יודע את הדברים האלה? אז השואלים, שואלים את השאלה. למה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מי שם פה לאדם? מה הוא, מה אמר? משה מבין שהוא לא מתאים כי הוא כבד פה וכבד לשון? תרפא אותו. הוא לא מרפא אותו. אנחנו רואים, הקדוש ברוך הוא לא מרפא את משה רבנו. למה הוא לא ריפא את משה רבנו? מה הבעיה? לקדוש ברוך הוא. שאלה שכמעט כל המפרשים שואלים אותה. שלוש תירוצים לשאלה הזאת. אחד התירוצים הוא כותב הרמב"ן, ש... הקדוש ברוך הוא לא ריפא את משה כי משה לא ביקש. אם משה רבנו היה מבקש, לפי התירוץ הזה, אם הוא היה מבקש, הוא היה מרפא אותו, הוא לא ביקש. שואלים על הרמב"ן, באמת למה משה רבנו לא ביקש? הוא לא ביקש כי הוא לא רצה ללכת. אז באמת הוא נתן תירוצים. זה לא זו הסיבה האמיתית שמשה רבנו, זה, רק הוא בא בזה, תראה, אני לא מתאים. עכשיו באמת, באמת למה משה רבנו לא רצה ללכת? מה הסיבה שלא רצה ללכת? יש שתי סיבות עיקריות. הרמב"ן כותב על הפסוק שלח נביאה תשלח, הרמב"ן כותב כל אדם בעולם שתשלח אותו לגאול את עם ישראל יותר טוב ממני. אני הכי גרוע בעולם. זה גם, זה צריך להבין, איך הגעת למצב שאתה מרגיש הכי גרוע בעולם? זה משה רבנו, זה לא זה בחיר האנושות. איך אתה מרגיש שאתה הכי גרוע בעולם? אז ככה כותב הרמב"ן. זה סיבה אחת, שהוא הרגיש הכי גרוע. אבל חז"ל, זה מדרש. אומרים, היה לו עוד סיבה. והסיבה הזאת אפילו הייתה עוד יותר חזקה מהסיבה שהוא הרגיש הכי לא מתאים להשליחות הזאת. מה הייתה הסיבה השנייה? משה רבנו אמר, אתם יודעים, שמשה רבנו לא היה עם עם ישראל במצרים, כבר יש דעות, אבל בערך 60-65 שנה. איפה, מי הם? מי זה משה רבנו? בסדר, מן הסתם הוא שומר על עצמו, הוא צדיק, אבל הוא בכלל מסתובב במדבריות, מי יודע איזה תרבויות הגיעו, מי יודע מה עבר עליו. גם שמענו שהוא התחתן עם מדיינית, הבת של יתרו, זה לא היה משפחת ה... זאת לא הייתה, זאת לא היה יתרו שאחר כך התגייר. אז אני אעבור, עכשיו, בינתיים, כל השנים האלה, מי זה מנהיג של עם ישראל? האח הגדול, אהרון, הוא המנהיג של עם ישראל, נביא. כל עם ישראל שומעים מאהרון. אז כתוב, זה כל המפרשים, וזה מדרש. משה רבנו לא רצה ללכת לגאול את עם ישראל, כי הוא פחד, הוא סבר, שלאהרון יהיה צער, הקפדה. הוא ידע שאהרון צדיק ויעבוד על עצמו ויעבוד על המידות שלו. הוא אמר, אני לא רוצה לגרום צער קטן בלב של אהרון. אפילו קינה אחת קטנה בלב, אני לא רוצה לגרום לו. זו הייתה הסיבה העיקרית שמשה רבנו לא רוצה ללכת לגאול את עם ישראל. זאת אומרת, אומרים לך ללכת לגאול את עם ישראל. אתה יודע כמה הם מצטערים, עם ישראל, באיזה צער הם נמצאים. אתה מעכב את הגאולה, שבוע ימים אתה מתווכח על הנקודה הזאת, בגלל שלאהרון לא יהיה צער קטן בלב. זה דבר נורא, כי משה יודע שלצער יהודי צער הכי קטן, אם זה לא הולך מכוון לפי נקודת האמת, שזה, מי יכול לדעת את זה? זה אי אפשר לתאר איזה פגם. אז הרב אמר כמה פעמים, מה שמעכב את הגאולה זה הצער שמצרים אחד את השני והקינה שמקנים. והקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות, לכן הוא אמר, לכן הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, וגם אהרון אחיך יוצא לקראתך ושמח בליבו. הקדוש ברוך הוא מעיד על אהרון, הוא אומר, אתה חושב שיש לו איזה נקודה של צער? תדע לך, הוא נקי לגמרי. אין לו שום צער בלב. יש לו שמחה שלמה בלב שזה... איך אהרון היה כל כך נקי? מה? איך אהרון כל כך היה נקי? היה משפחה של צדיקים, ועבד על עצמו. זה לא, זה עבודה. בעולם הזה זה עבודה. זה לא שבני ישראל לא ידעו מאמונה ואמת ואלוקות. ידעו שיש בורא לעולם. מהאבות הקדושים. היה להם במילה יותר עוצמתית?
כן, כן, אחרי השיעור. אז הער של זהב, זה העניין של תיקון הגבורות שבלב. ובאמת, זה, הרי להגיד לנו לא לכרוס, לא להקפיד, זה כמו שלהגיד לנו לטוס לזה. לא לכוכב שבתאי בסוף מערכת השמש, זה לצאת ממערכת השמש, שעוד לא יצאו משם, אף אחד לא יצא. זה נראה הרי, איך אפשר להגיע למצב? אדם יצער אותי בכל מיני צערים שבעולם, ואני לא אקפיד עליו, זה ודאי שזה זה גבוה מעל גבוה. רק זה, אנחנו רואים את זה כתמרורים בדרך, שנדע את, את התמרורים בדרך, זה המקום שצריך להגיע. המקום שצריך להגיע, לא להקפיד על אף יהודי. לא להקפיד על אף יהודי. שוב, שאף אחד, שלא נהיה בחלישות דעת, שאנחנו רחוקים מזה כרחוק מזרח ממערב. אבל כל פעם לדעת שזה האמת, להתפלל על זה, לעבוד על זה, להתבונן בזה. אחד הנקודות של התיקון בנקודה הזאת, זה טוב לזהות כשיש לנו את פגם הגבורות. מה הכוונה? כשיש לנו בלב נקודה של כעס, הקפדה או קנאה, טוב לשים לב שיש לנו את זה, ואז כשאנחנו מזהים את זה, להתפלל על הדבר הזה. לבקש הרבה רחמים על הנקודה הזאת. כי התיקון הפנימי של המידות זה על ידי שאדם מזהה את זה בתוכו, ואחר כך מתפלל על הדבר הזה. זה נקרא תיקון הפנימי. כי התיקון הפנימי, אנחנו לא יכולים, אין לנו בעצם כלים לתקן את זה. מה נעשה? אדם מזהה דקויות של פגמים בתוכו, ייקח סכין ויחתוך את זה, זה רוחני, נפשי, אי אפשר לתקן, אין לנו כמעט כלים. והעבודה זה גם כן כמעט, זה העבודה. העבודה זה לזהות את הדבר שזה קיים בתוכנו, ולבקש מהקדוש ברוך הוא, תציל אותי, וזה, תיקח ממני את הדבר הזה. וכפי כמה שאדם מזהה, ואדם מתפלל על הדבר, אז ככה הוא מתקן. זה מה שדוד המלך אומר, ואבוני לא חיסיתי. אבל מה זה אבוני לא חיסיתי? לא חיסיתי את זה ממך ומעצמי. אני מזהה בתוכי את החסרון ואת הפגם, ומשם אני מתפלל אליך. כי אם אדם לא מזהה בתוכו, אז הוא עדיין לא יתפלל לזה, כי הוא לא יודע שיש לו את הדבר הזה. יכול להיות שהוא יתפלל על החילונים, שיסכו לעזור בתשובה ויגיעו לתיקון האמיתי שלהם. זה המטבחת שהיא נתנה לו, התיקון העצמי? אני לא מצליח להשתלט על הדבר הזה. תכף, שנייה, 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 שנייה. שנייה, שנייה. אז למעשה, זה, בעזרת השם, בשבוע הבא נמשיך, אבל אחד הבחינות, זה עיקר העבודה שלנו, זה בתיקון הגבורות, זה בתיקון, כמו שאמרנו, כעס, הקפדה וקנאה, זה העיקר העבודה, כמובן שיש עבודה חיצונית. אתה רוצה עכשיו להרביץ לו, אל תרביץ לו. תצעק עליו, תקלל אותו, אבל אל תרביץ לו. אחר כך תעבוד על זה גם לא לצעוק עליו, לא וכן הלאה. אבל לעבוד על הפנימיות, שזה התכלית והעיקר, על השורשים הפנימיים של היצרה שבתוכנו, זה על ידי שמזהים את זה ומבקשים רחמים על הדבר הזה. ופה, בכל המרבה לבקש רחמים, הרי זה משובח בדבר הזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.